תודה על ההזמנה. דרך ארוכה, היה כיף לבוא, רק לשמוע את המוזיקה. אני אעשה את זה מהר, אתם קהל קטן, אז אחרי זה תוכלו להסתכל במצגת. הספר, הוא ישנו כאן, תוכלו לקרוא את הספר. ואני אתן לכם היסטוריה שאני לא ידעתי כשהתחלתי בשנת 2000 ללמוד את ההיסטוריה של עם ישראל. לא לימדו אותי בקיבוץ, לא לימדו את הילדים שלי וגם לא מלמדים את הנכדים שלי, שמשנת 70 לספירה ועד 1492 כמה יהודים היו בעולם, אוכלוסייה, היכן הם התגוררו, הגירה וממה חיו. זה כלכלה. זה נקרא בשפה שלנו באקדמיה כלכלת עבודה. ואחרי שלמדתי את ההיסטוריה מפני ההיסטוריונים, למדתי את העובדות המרכזיות שאנחנו לא מלמדים אותן. אחד, שהיהודים נעשו סוחרים בין 750 ל-900, כאשר 80% מהאוכלוסייה היהודית חיה במסופוטמיה, עיראק ואיראן. בתחילת האלף השני הם באירופה, רק במערב אירופה, גרמניה, צרפת ואנגליה הם עברו לריבית, יהדות אשכנז. והתשובה למה, והתשובה שההיסטוריונים נותנים זה שדחפו אותנו ולא נתנו לקנות קרקע, וזה פשוט... באימפריה המוסלמית לא הייתה שום בעיה ליהודי להמשיך להיות חקלאי כפי שהוא היה. התלמוד יודע שבתקופת התלמוד שנגמר במאה החמישית לספירה, כמעט כל היהודים היו חקלאים. דמוגרפיה, יש חילוקי דעות על כמות היהודים, אבל הנתונים מראים ככה שלפני חורבן הבית, בתקופתו קצת אחרי ישו, היו כ5.5 מיליון יהודים. לאחר המרידות, 3 המרידות הגדולות, שגם אותם אנחנו לומדים רק 2 מהם, את הגדולה, מישהו רוצה, יש בעיה? אחד. מה הבעיה? אתם לא שומעים? אוקיי. המרידות הגדולות נשארו כ3.5 מיליון יהודים ו5.5, ולמעשה משנת 200, מחתימת המשנה ועד בו מוחמד בשנת 600 ומקים את האימפריה המוסלמית, האוכלוסייה היהודית הצטמצמה לשליש. היא גדלה קצת בין 1200 ויותר, אפילו היא קטנה עוד פעם בצורה דרמטית בין 1200 ל-1500, וגם את זה למעשה לא קיים בהיסטוריה הכלכלית בהיסטוריה שמלמדים בבתי הספר על היהודים. והתשובה שבדרך כלל אומרים, תמיד טבחו בנו, וזה נכון באופן חלקי, אבל דווקא את הקטע המרכזי שמדובר כאן, משנת 200 עד 1500 לא היו טבח גדול ביהודים יותר מאשר באחרים. והגירה, למעשה התפוצה היהודית שנקראת ההגירה הגדולה, הדיאספרה, למעשה קרתה בין שנת 800 ל-1200, קצת לפני 1200 הופיע בנימין מתודלה ומתעד לנו, ואומרים למה אנחנו מפוזרים על פני כל המקומות, הגלו אותנו. ולצערי הרב ההיסטוריונים מראים, לא יודע אם לצערי, אולי לשמחתי, ההיסטוריונים מראים שכל הסיפור של זה שהגלו אותנו מארצנו הוא פשוט לא נכון. לא הגלו אותנו מארצנו. לא. עזבנו מארצנו וחזרנו אליה. והשאלה היא, והטיעון היהודי הוא תמיד רדפו אותנו. וההיסטוריונים של ההיסטוריונים זה שבעצם היהודים ברחו וכל הזמן רדפו אותם והגלו אותם ודרכו אותם הלאה וטבחו בנו. והאמת היא שכשמסתכלים על ההיסטוריה בצורה מאוד מסודרת, יש הרבה עובדות, גם ארכיאולוגיות ובמיוחד טקסטים, כי היהודים השאירו טקסטים, שזה הסיפור המרכזי. לא תומכות בתיאוריות האלה. התיאוריות האלה אולי נכונות לתקופות היותר מאוחרות, בטח למאה ה-20, שטבחו בנו באמת בצורה נוראית, שזה סיפור בפני עצמו, ולא לשם אני אגיע היום. אז מה הסיפור?
הסיפור שלנו הוא סיפור אחר לחלוטין, ואני אראה לכם את התזה הזו ואני אנסה להוכיח אותה שהיא מאוד פשוטה. למעשה לאחר חורבן בית שני, יוחנן בן זכאי שהיה פרושי החליט יחד עם הרבנים שהיו מבית הלל שהדת היהודית אחרי שהלך בית המקדש אנחנו מפסיקים עם קורבנות וטהרות ואנחנו דורשים מכל הגברים לקיים את מצוות יהושע בן גמלא שהיה הכהן הראשי לפני כן ונטבח על ידי הקנאים שאחרי הגיעו לכאן, וצריכים ללמד את הילדים לקרוא. צריכים הורים וצריכים בתי כנסת, כי בבתי הכנסת מלמדים את הילדים לקרוא וקוראים המבוגרים את התורה. זה השינוי הדרמטי המרכזי שבעצם קיים בתורה שבעל פה ובמשנה, מלבד אימוץ המשנה ככל החוקים. והטענה היא שהחובה של היהודי ללמד את בנו לקרוא שינה לחלוטין את מרחב ההזדמנויות העסקיות של העם היהודי, ובכך שינה את ההיסטוריה של היהודים, להבדיל מאחרים שבסביבה של היהודים הפכו לנוצרים. למעשה, בדת היהודית, כמו שאתם יודעים, היו הרבה. הפרושים הייתה קבוצה שהדגישה את החינוך ואת הלימוד. הכהן הגדול יהושע בן גמלא שהיה מהפרושים, למרות שאשתו הייתה מהצדוקים, אמר שחייבים לשלוח את הילדים ללמוד תורה. וכשהצדוקים נטבחים, למעשה אם מסתכלים על שער טיטוס, הייתי שם בסוף השבוע, זה הצדוקים שסוחבים את המנורה, הם שלטו בבית המקדש, הם שלטו במערכת היהודית והם היו צדוקים והם נטבחו ונעלמו, ויוספוס פלביוס כותב על זה. יוספוס פלביוס מתאר בצורה מאוד מדויקת את כל האירועים, כולל את מצדה, כולל את החורבן הבית וכולל את אלה שהגיעו לשם, כי הוא חי ברומא אחרי חורבן הבית והוא חי בין יהודים שחיו ברומא באותה תקופה. הצדוקים נעלמים, הפרושים שולטים על העם היהודי ומקיימים את ההחלטה שדיברתי ומיישמים אותה על ידי הרבנים, ומיישמים אותה בצורה מאוד מאוד אדוקה. במיוחד הנצרות נפרדת מהיהדות, הנצרות מאמצת את התורה, מאמצת את חוקי התורה באיזושהי צורה כללית, מאמצת את העקרונות, אבל לא מאמצת את הדת היהודית. הם קוראים לעצמם דת יהודית חדשה, אבל למעשה יהודה נשיא, שהוא בעצם הרבי המרכזי שמיישם את הרפורמה הגדולה במשנה, קובע בכרכים שכתובים לחקלאים בארץ ישראל את המבנה הלימוד קריאת התורה כמעשה מרכזי של העם היהודי. אחרי שנת 200 מתחיל התלמוד, ולמעשה יהודה נשיא קובע שמי שלא מלמד את בנו לקרוא נקרא בור ועם הארץ, והוא מוקצה מתוך העם היהודי. למעשה הוא ממליץ לא להשיא בנות לבן שלא לומד לקרוא, הם חסרי זכויות בדין היהודי, יש על זה מחקרים מסודרים של אופנהיימר, והתלמוד עוסק באוכלוסייה חקלאית ובלימוד התורה, ובהסבר בעצם בפירוש המשנה לחיי היום יום של חקלאים בארץ ישראל, והתלמוד הבבלי בבבל. והמאה השנייה היא בעצם נקודת ההתחלה של השינוי ביהדות, כאשר הכל מבוסס, לא הכל אבל העיקר מבוסס סביב לימוד קריאת התורה על ידי הילדים וההורים בבתי הכנסת. עכשיו השאלה היא מה זה עושה? מה זה לימוד תורה לקבוצה של חקלאים שחיים בעולם על סף קיום? זה לא עולם של חקלאים של היום, זה חקלאים שחיים על סף קיום. תוחלת החיים מאוד קצרה, תוחלת החיים של הילדים, אחוז מאוד קטן מהתינוקות נשאר בחיים. מהם ההשלכות של חובת הלימוד על חקלאים? לחינוך היהודי אין תמורה ביצור חקלאי של התקופה ההיא. זה שלמדת את התורה לא עוזר לך להיות חקלאי יותר רב. אבל החקלאי צריך להשקיע במורה, זה כתוב בתלמוד הירושלמי, הוא צריך שיהיה ספר, והוא צריך לבנות בית ספר ולבנות בית כנסת.
ולמעשה בתי הכנסת וכמות בתי הכנסת מתחילה לצמוח, ואנחנו יודעים בארכיאולוגיה היום של ארץ ישראל שמרבית בתי הכנסת שאנחנו רואים בארץ ישראל, לא כולם אבל רובם, נוסדו בין המאה השלישית למאה השישית לספירה. ובבתי הכנסת לימדו את הילדים לקרוא, ולקחו מורים, ולכתוב ספר תורה על אור של פרה זה אחד הדברים היותר יקרים שהיו. ערך ספר אחד היה כמעט כמו כל הבניינים שנבנו באותו כפר, אם זה איזשהו כפר בגליל או ביהודה. עלות החינוך מאוד גבוהה, וחקלאי שאין לו כסף לא ישקיע בחינוך ילדיו. למעשה, אבל לא להשקיע בחינוך ילדיו בארץ ישראל זה לעזוב את הקהילה היהודית ולהצטרף לקהילה השכנה, הקהילה הנוצרית, ולמעשה הנצרות גוברת, השומרונים מתנצרים במאה השלישית והרביעית, היהודים מתנצרים, ולמעשה עלות המורים והספרים בסף קיום גורמת לכך שלאנשים עם זיקה נמוכה ליהדות, עם עוני ועם ילדים שלא כל כך חכמים, יש יתרון ענק לעזוב את היהדות ליהדות אחרת, היא היהדות הנוצרית שהופכת להיות דת המדינה בתחילת המאה הרביעית. וזה תוצאה מרכזית שלמעשה יהדות במבנה שהיא נבנתה על בסיס של המשנה ושל התלמוד ושל הרבנים, שכולם צריכים להיות מתפרנסים מתוך הקבוצה של החקלאים, לא יכלה להמשיך ולהתקיים כקבוצה, כמערכת חזקה, בגלל שלא הייתה תמורה לחינוך הזה במקצוע הזה של חקלאים על סף קיום בארץ ישראל ובבבל. ואנחנו רואים שבעצם יש תופעה מרכזית שלמעשה אם למדת לקרוא ואם יש לך יכולת לקרוא ולכתוב בשפה אחת בעברית, יש לך גם יכולת לכתוב חוזה עם השכן היהודי שלך, אתה יכול לקיים את החוקים, בנית מערכת שלמה של מערכת חוקים שלא קיימת בשום אוכלוסייה אחרת באותה נקודת זמן, יצרת תקשורת של שאלות ותשובות עם רבנים, יש לך מערכת משפט, יש לך יתרון ענק במקצוע אחר, מקצוע המסחר, המקצועות העירוניים, מקצועות של אומנים בערים שיכולים לכתוב חוזים עם מישהו שיביא להם בד יותר זול, אור יותר זול, לבנות נעליים וכן הלאה. ולמעשה אנחנו מגלים מתוך הנתונים של ההיסטוריונים שלמעשה באמת העלות היא מאוד גבוהה, ושיש אחוז יותר ויותר גבוה של מי שנשאר יהודי שיודע לקרוא ולכתוב, לקרוא, אולי גם לכתוב. יש לנו את ירחי כלה בבבל, שבו בתקופת שלא מגדלים גידולים חקלאיים, אז הולכים ולומדים בישיבות. יש לנו עדויות בתוך הישיבות שהיישום של הלימוד של הגדל בתוך התלמוד. יש נושא מרכזי בתלמוד שמראה שאכן יש גידול בלימוד היהודי בין אלה שנשארים יהודים, והממצא הכי מעניין שבארץ ישראל כמות היהודים מתמעטת מכמעט 2.5 מיליון אחרי המרידות לכמעט 0 כשמוחמד בא הנה, וכמות בתי הכנסת עולה. כלומר מי שנשאר יהודי לומד ומקים בתי כנסת, אבל הכמות היהודים קטנה בצורה דרמטית. והעובדות הארכיאולוגיות האלה נותנות חיזוק לעובדה שלמעשה היום יש הסכמה בין ההיסטוריונים שכמעט כל האוכלוסייה בארץ ישראל התנצרה, ואוכלוסייה גדולה מאוד בעיראק ואיראן התנצרה גם כן. דרך אגב, עד היום יש קבוצה מאוד גדולה של נוצרים שמה, כמו האשורים ואחרים, שלמעשה כנראה היו חלק מהאוכלוסייה הגדולה של כמיליון יהודים במקור באזור הזה בתקופה ההיא. יש לנו כאן, אני אפסח על כל הנתונים. למעשה היהודים בכל האזור הזה, האוכלוסיות קטנות, הן קטנות במרידות, היה טבח, היה גם מחלות, אבל עדיין מ5.5 מיליון למיליון שהיו בזמן שמוחמד הגיע, אין ספק שכ2 מיליון יהודים בין שנת 200 לשנת 600 כנראה התנצרו והמירו את דתם להיות מה שנקרא אז יהודים חדשים, הנצרות. מאידך, היהודים שנשארו יהודים ועסקו בחקלאות
שבשנת 650 כשהאימפריה המוסלמית קמה הם היו יודעי קריאה ברובם ובחלקם גם יודעי כתוב. ואז קורה בעצם השינוי הדרמטי בעולם הרלוונטי ליהודים, והשינוי הדרמטי הוא שמוחמד מקים את האימפריה הגדולה, והאימפריה הגדולה שהולכת מאיראן במזרח ואפילו עד אפגניסטן ופקיסטן, למעלה סמרקנד ודרך המשי, all the way לספרד, כממלכה אחת עם יכולת מסחר חופשית. למעשה האימפריה הזו פתחה ליהודים את האפשרות לנצל את היתרון היחסי שלהם כסוחרים. ותוך 150 שנה, כשקמה בגדד באמצע המאה השמינית ועד סוף המאה העשירית, רק קבוצה אחת של חקלאים, כמעט כולה ב-90%, לפי משה גיל, עזבה את הכפרים והלכו לערים שהתפתחו. אין לי זמן פה לעבור על הערים, אבל אתם מכירים את כל הערים שהתפתחו, כי אתם קוראים עליהם בעיתונים. זה בגדד שקמה ב-750 ומשהו, ומוסול ובצרה וכן הלאה. הם היו ערים גדולות, כאשר כמעט שליש או רבע מהאוכלוסייה הייתה אוכלוסייה יהודית, והמעבר הזה קרה כולו כאשר 90%, 80% של האוכלוסייה היהודית חיה בעיראק ואיראן. דרך אגב, לא היגרו ממצרים לשם, לא היגרו ממקומות אחרים לשם. למעשה בכל המקומות האחרים היהודים למעשה נעלמו והתנצרו. במצרים הקופטים הם כנראה גם כן בחלקם היו יהודים. ואז בעצם באה תקופה מדהימה לעם היהודי שאנחנו קוראים לה בהיסטוריה תור הזהב, כי במעשה במעבר לערים רמת החיים של היהודים קפצה פי 2 לפי כל הנתונים הכלכליים. ההכנסה של אומן או סוחר בבגדד הייתה כפולה מההכנסה של חקלאי באיזה כפר סמוך, ומאפייני התעסוקה הזו שאפיינו את היהודים מהמאה העשירית ואילך ממשיכים לאפיין את היהודים עד היום, ולמעשה הם מאפיינים מאוד פשוטים שבכלכלת עבודה קוראים: יש לך יתרון יחסי בלהיות סוחר, תהיה סוחר, כי זה עדיף בלהיות חקלאי על סף קיום. והיהודים למעשה המשיכו את ההכנסה במקצועות העירוניים והשתכללו איתה, כי התמורה הכלכלית לשפה ולידע לקרוא כאשר כולם סביבך אנאלפביתים היא גבוהה ביותר. העברית מאפשרת לקרוא ולכתוב שפות נוספות. היהודים דיברו ערבית, כתבו עברית, הם דיברו ספרדית, כתבו עברית וקראו לזה לדינו, הם דיברו גרמנית וכתבו את זה בעברית וקראו לזה יידיש, הם דיברו צרפתית כמו רש"י וכתבו עברית, והגניזה מלאה בעברית של ערבית של המאה התשיעית עד המאה ה-19 למעשה בגניזה היהודית בבית הכנסת בפוסטט, שזה בחלק העתיק של קהיר. והשפה האחידה אפשרה לכתוב חוזים, ואנחנו מוצאים את החוזים הזה בגניזה היהודית. היא אפשרה לכתוב הלוואות והתחייבויות כספיות. הדין היהודי נתן חוקים למימוש השותפויות האלה. השאלות ותשובות יצרה דואר ורשת של מסחר וחוקים דתיים. היהודים התפזרו, והם התפזרו במטרה להעלות את רמת החיים שלהם, והם כותבים על זה בצורה ברורה בגניזה היהודית: אני נוסע, חבר'ה, לצומת ההיא, כי שם יש עוד כמה יהודים ואני עושה מסחר יותר טוב ושאני ארוויח יותר, תבואו אחריי, כי יש גם בית כנסת ויש גם בית ספר והכל יעבוד שמה. והמחקר הזה תועד יפה מאוד על מנחם בן ששון ואחרים, והשפה עזרה לבעלי המקצוע להסתמך על חוזים ומוצרים בהזמנה, ונתנה להם יתרון ענק להיות גם לעסוק להיות סנדלרים ולהיות חייטים וגם להיות רופאים וגם להיות מלווים בריבית, כי בכל מקום שאתה יכול לחתום חוזה ולקבל מוצרים יותר טובים אתה מצליח יותר, וכל בן אדם בדרך כלל רוצה להצליח יותר, והיהודים בזה הצליחו יותר. מה שקורה אז שכאשר יש לך יתרונות גדולים גם לשפה, גם לישיבות, גם לדין היהודי, גם לקשר עם היהודים בכל אחד מהמקומות שהם מתחילים להתפזר
להתפזר שמה, יש יתרון להיות יהודי, זה כבר לא כמו להיות חקלאי שלומד באיזה כפר נחום או בברעם או באיזה מקום אחר ואין לו מה לעשות עם החינוך שלו מבחינת הפרנסה שלו, ואז אין כבר המרת דת. להפך, יש התחזקות של האוכלוסייה היהודית, יש גידול של האוכלוסייה היהודית, והאינפורמציה הזו בנתונים היא מאוד חזקה, כמו שסיפרתי. מי שיכול לקרוא את ההיסטוריה שכתב גויטן על הגניזה, על החינוך, איך אפילו את היתומים מימנו להם את החינוך, החינוך הפך להיות חינוך חובה מיושם, בתי הספר לימדו ערבית, לימדו חשבון, לימדו ללמוד בהתאם למקצועות, מוסלמים למדו בבתי הספר את המקצועות הכלליים. למעשה האוכלוסייה היהודית עולה, הופכת להיות אחוז משמעותי בעולם ומפוזרת, ובמיוחד בערים המרכזיות בעולם. וההגירה הזו היא הגירה של יהודים מיומנים, ולמעשה התשואה הגבוהה להשקעה בחינוך מוצאת את ביטויה ביתרון של המסחר שגדל בתקופת ימי הביניים, כאשר האוכלוסייה מפוזרת ויש לנו, והם נדדו חופשי בתוך האימפריה המוסלמית, הגירה לחלוטין ללא מגבלות, בכל מקום הם קיבלו אישורים, שילמו קצת יותר מיסים, אבל בסך הכל המיסים היותר גבוהים היו ביטוי להכנסות היותר גבוהות שהייתה לקהילה היהודית, ומרכז הכובד לאט לאט עובר ממסופוטמיה למערב, לאירופה, מרכז הכובד הדתי, למרות שמרבית האוכלוסייה, עדיין 70% מהיהודים, חיים בעיראק ואיראן. העברית מתחדשת, העברית מתחזקת, ויש עושר ענק של השפה העברית. אנחנו מכירים את זה מהמשוררים, יהודה הלוי ואחרים, וגם יהודה נגיד שעסק במסחר מגרנדה והיה עשיר גדול, והתפתחות של יהדות ספרד היא כולה למעשה מהמאה התשיעית ואילך בתוך המסגרת של האימפריה המוסלמית. והגירה למערב אירופה היא בהזמנה. יש לנו נתונים על הסכמים שהם חתמו. אתה לא יכולת לגור בעיר אם לא היה לך הסכם עם השליט המקומי ועם השליט בארץ הזו, ולמעשה מהמאה השמינית יש לנו את ההסכמים שחתמו היהודים עד למעשה עד האמנסיפציה, חתמו הסכמים עם כל המושלים בכל המקומות שכללו מה הם יכולים לעשות, מה הם לא יכולים לעשות, וכמה כסף הם צריכים לשלם בשביל זה שהם חיים שם. הקהילות האלה היו קהילות הרבה יותר עשירות ממרבית האוכלוסייה בכל המקומות שהייתה חקלאים. הם לא היו יותר עשירים מתושבי הערים שגרו איתם כסוחרים, אבל הם בהחלט היו עשירים בצורה משמעותית יותר מהחקלאים, ולא היה להם שום עניין להיות חקלאים, וכמעט בשום צ'ארטר שנכתב עד למעשה המאה ה-16 אין מגבלה על היהודים להיות חקלאים, פשוט מאוד כי הם לא רצו, לא הייתה להם סיבה, וזה לא מופיע בצ'ארטרים האלה, והם בחרו להיות סוחרים או מלווים בריבית, תלוי איפה הם הרוויחו יותר כסף. זה לא שאהבו אותם, תמיד היה מדי פעם מישהו שבא, יש לך מישהו עם כסף והוא יהודי והוא נראה אחרת, אם השליט לא היה מגן עליהם מספיק טוב, היו רוצחים אותם, ויש לנו מספיק שירי בכי ועל המקרים שבאמת טבחו בנו וגנבו, אבל גנבו מאיתנו דרך אגב לא פחות ולא טבחו פחות ממה שטבחו בעשירים אחרים שלא היו מקומיים. ולמעשה יש לנו נתונים מבנימין מתודלה על הפיזור של היהודים בכל העולם, יש לנו צ'ארטר משמעותי, אנחנו יכולים מתוך זה עדיין ללמוד שבעיראק, פרס ותימן היו 80% מיהדות העולם, ובמערב אירופה היו רק 20% מיהדות העולם, ובעיקר בצרפת, אנגליה וגרמניה הם כבר היו מלווים בריבית. ולמעשה יש מחקרים גנטיים שמראים שאנחנו כולם בעצם באותו מקור, כמעט כולנו מאותו מקור שבא מארץ ישראל ובמקומות אחרים, אבל בעיקר התיישב במאות השונות שתיארתי בספרד וגרמניה. למה עברו להלוואה בריבית? כדי להלוות בריבית צריכים, אני אסיים, אני רואה שהקהל כבר לא יכול להחזיק על זה, אז למה הם עברו לריבית? לריבית צריך לכתוב חוזה, צריך הון אישי, צריך אישור מהשליט, צריך מערכת חוקית. ליהודים היו את כל המרכיבים האלה, בהלוואות בריבית הרוויחו הרבה יותר כסף מהמסחר, ובהלוואות בריבית יהודי גרמניה, צרפת ואנגליה זה היה המקצוע העיקרי, ההכנסות העיקריות שלהם.
וכשלא נתנו להם להלוות בריבית כמו באנגליה ב-1290 הם כולם עזבו או גורשו מאנגליה והחליפו אותם הנזירים והלומברדים. אין מקום באירופה, אין מקום בעולם שחקלאים יכלו לחיות ללא הלוואות בריבית, שאנשים לא יכלו לחיות בלי הלוואות בריבית, ובדרך כלל אחר כך החליפו אותם כמובן האיטלקים שהפכו להיות המדיצ'ים ואחרים, הקימו בנקים וזרקו את היהודים לתוך גטאות כדי שילוו בריבית רק לאנשים העניים יותר, אבל למעשה תמיד הייתה הלוואה בריבית, תמיד הייתה תחרות, ולמעשה היתרון הגדול של היהודים היה בקשרים הבינלאומיים שלהם וביכולת שלהם להתחרות ולתת הלוואה בריבית יותר טובה. אחד הדברים שאין בהיסטוריה ולא תקראו עליהם, וזה הספר שלנו הראשון ששם עליהם את הזרקור, זה הנושא של מה קרה ליהדות פרס הגדולה שהיה כ-800,000 איש לפי הנתונים של בנימין מתודלה. מה קרה להם? לאיפה הם נעלמו? איך זה שרק נשארו 140,000 בעיראק אחרי ב-1948-50? והסיבה הגדולה זה הכיבוש המונגולי. למעשה הכיבוש המונגולי הורס את הכלכלה ואת המסחר בין המזרח למערב. האוכלוסייה המקומית יורדת באחוזים ב-50%, והאוכלוסייה היהודית יורדת אפילו ביותר. אין סיבות ואין נתונים על כך שהיהודים היגרו משם, ברחו משם. למעשה אליהו השטור מתעד שהם כנראה נשארו. אנחנו יודעים שזה נכון, יש לנו גם מכתבים בגניזה מזה. הם לא היגרו, הם נשארו, ולמעשה חלק גדול מהם, כולל ראשי הגולה, התאסלמו. ולמעשה אוכלוסייה ענקית שמה סבלה מרעב, לא היה להם מקורות פרנסה יותר, כל המערכת החזקה של הישיבות נמחצה לחלוטין על ידי המיסים הגבוהים והכלכלה המתמוטטת שהמונגולים יצרו שם. כנראה כמחצית האוכלוסייה מתו כמו יתר האוכלוסייה, והיתר כנראה המירו את דתם לאסלאם. יש על זה עובדות מהרופא של סולימן הגדול שמגיע בתחילת המאה ה-16 להיבריד, ויש עוד עובדות על כך, אבל למעשה הניתוח ההיסטורי של התקופה הזו הוא אחד החורים הגדולים של אחד האסונות הגדולים שקרו לעם היהודי בהיסטוריה. אנחנו מסיימים את הספר שהצגתי בנקודה הזו. חלק מהותי הוא הצורך ללמד את הבנים לקרוא בשפת המקור. הידע לקרוא נותן מערכת חוקים. השיפוט וההתכתבות נתנה ליהודים יתרון, מה שכלכלנים קוראים יתרון יחסי במקצועות עירוניים, ועלות החינוך גרמה לכך שחקלאים עניים לא יכלו לקיים את היהדות ועזבו לדת האחרת, לדת החדשה, הנצרות. לנורמות החברתיות האלה שנוצרו אצל היהודים הייתה השפעה ארוכת חיים על הכלכלה. בספר שאנחנו עובדים היום, ישנו בשקפים, אתם יכולים לקרוא אחר כך אם תרצו, אנחנו כותבים על ההצלחה הענקית שהייתה ליהדות מזרח אירופה. למעשה היהדות ב-1500 אחרי גירוש ספרד, כמות היהודים בעולם ירדה לכמות הנמוכה ביותר מאז שלמה המלך אולי, או מאז הייתי אומר בית ראשון, ירדו לסדר גודל של 500,000 יהודים. במזרח אירופה היו לסך הכל 15 או 12 אלף יהודים, אבל גידול שלהם בפולין היה פנומנלי. לא הייתה אוכלוסייה באירופה שצמחה כל כך מהר כמו היהודים, והם הגיעו במזרח אירופה לסדר גודל של 15 מיליון יהודים עקב מלחמת העולם השנייה, עם שיעורי גידול פי 5 מהאוכלוסייה המקומית. ואנחנו מראים במאמר החדש שלנו שהסיבה המרכזית היא שתמותת התינוקות בין היהודים הייתה הרבה יותר קטנה מהגויים, ושהיהודים למעשה מתקופת התלמוד אימצו פרקטיקות של גידול תינוקות בצורה שתואמת את המידע המודרני יותר טוב מכל הנוצרים בכל המדינות אירופה, ושיעור התמותה של התינוקות אצלם היה בין חצי לשליש יותר נמוך משיעור התמותה של תינוקות של האוכלוסייה הנוצרית בצרפת ובכל המקומות האחרים. אתה בחרתנו מכל העמים. אני לא יודע, הוא בחרתנו, אין ספק שהעובדה שהיבצנו את החינוך גרם להרבה יהודים לעזוב. הגענו לכמות יהודים כמעט שנמחקה. מה שקרה במזרח אירופה זה סיפור בפני עצמו. אנחנו יודעים את האסון הגדול של השואה,
אבל למעשה בין 1,500 ל-1,800 כמות היהודים גדלה מ-15,000 למיליון יהודים, וזה בזכות מצב כלכלי מאוד יוצא דופן שנוצר בפולין, ולא בגלל שהוא בחרתנו, אבל בגלל שאנחנו בחרנו את המקום הטוב ביותר ליהודים לגור בו, וידענו לגדל תינוקות יותר טוב מאחרים, בגלל שאנחנו כהורים הקדשנו לחשיבות של היכולות הקוגניטיביות של הילדים יותר ממה שהגויים. הגויים, החקלאים, רצו שהאנשים יוכלו לעבוד טוב את הקרקע עם הידיים, ולכן לא היו צריכים יכולות שכליות גדולות, והעשירים היו צריכים חיילים כדי שילחמו, והיהודים היו צריכים רק שיהיה להם ראש טוב, ומי שהיה לו ראש טוב גם התחתן עם הבחורה הכי עשירה והכי יפה בכפר. תודה רבה. אפשר 2-3 שאלות, אני אפתח באחת ברשותך צבי. ציינת קודם שהעיסוק בריבית היה דומיין כמעט בלעדי של היהודים. כאן. איך זה השפיע מעבר למעגל היהודי על התודעה של כלכלת חוב בכלל, אצל הנוצרים? מגזימים בקטע של ההשפעה של היהודים. היהודים נכנסו לתוך עולם של הלוואות, של שוק הלוואות וחוב ומשכנתאות שהתפתח באירופה בין המאה התשיעית ואילך, והשתמשו באותם כלים שהיו קיימים שם. הקבוצה שהובילה דרך אגב את השוק הזה זה היו הנזירים, ולמעשה הכנסיות שהיו להם, הם הובילו את שוק החוב. מרבית החובות הגדולים הלכו לערים, למלכים ולעשירים, והיה כמובן החוב השוטף שחקלאים היו צריכים כדי לגמור את השבוע לפני שהייתה להם תבואה, או שהתבואה לא הייתה במידה מספקת וכן הלאה. כל המערכת הזו התפתחה באירופה לא בגלל היהודים, היהודים נכנסו אליה. אין כמעט מכשירים פיננסיים מיוחדים שהיהודים המציאו בתוכה, ובכל המקומות שהיום עושים מחקרים, ודרך אגב שוק ההלוואות מתועד באירופה בצורה יוצאת דופן, מפני שעל כל הלוואה, אם נתן אותה יהודי או נתן אותה לא יהודי, היה מס. והיום אתה יכול ללכת למקומות שנשארו הנתונים על המיסים של הערים, במיוחד באיטליה. הדוקטורט של מריסטלה הוא בדיוק על זה, כמה שילמו על כל הלוואה מס יהודי וכמה שילם לא יהודי. כמובן שהיהודי שילם קצת יותר, ובגדול המערכת הזו היא לא מערכת שנוצרה על ידי היהודים. דרך אגב, הפריצה הגדולה של היהודים בחלק הפיננסי קרה על ידי הרוטשילדים ואחרים במאה ה-19, בערך בתחילת המאה ה-19, שהם באו כיודעים בהלוואה בריבית עם יכולות, ונתנו הלוואות ענקיות, והיו בעצם המפיצים של החובות של המדינות הגדולות. הידוע הסיפור של הרוטשילדים שהם מכרו את החוב הבריטי ערב הקרב הגדול בטרפלגר. אבל לא רק זה, כל היהודים פרצו לתוך המערכת הפיננסית הבינלאומית באירופה בהקמת בנקים, כאשר נפתחה האמנסיפציה שלהם והיכולת שלהם להתעסק בכל המקצועות, והמגבלות ששמו עליהם נפלו, במיוחד היכולת לצאת מהגטו. אבל בתקופות הקודמות הם היו מלווים בריבית יותר מקומיים, יותר קטנים, באותם כלים שהתחרו איתם הלומברדים והנזירים ואחרים. שאלות נוספות יש? כן. אני שלום הראל. אתה מתאר את התהליך אחרי החורבן כבעצם תהליך טבעי של מעבר של היהודים החלשים, הלא אוריינים, אל הנצרות, וההישארות והעצמה של האוריינות אצל היהודים. השאלה, מה יכול לגרום? הרי זה לא כלכלי. אמרת לא כלכלי למד, וחקלאי שמלמד את ילדיו, זה לא משתלם, אין לזה שום סיבה. מה יכול היה לגרום ליהודים לרצות ללמוד יותר ולהשקיע כספים בתחום לא כלכלי? תראה, זה היה שינוי שבה, אם אתה לוקח את ההיסטוריה, זה טוב לעשות את זה במצדה, זה ממש כיף להגיד את זה במצדה. בעצם מה קרה במדינה, אתה צריך לשאול את השאלה, למה היה המרד הגדול? עכשיו, המרד הגדול... לא, אני שאלתי שאלה אחרת. לא, אבל אני אגיד לך, כי התשובה היא
נעוצה בזה, כי האנשים שדחפו את הלימוד היו הפרושים שהתנגדו למרד הגדול. והם לא סתם התנגדו למרד הגדול, כי הם הבינו, ואני לא אכנס לזה, אבל הפרושים התנגדו חד משמעית למרד הגדול, ולא רצו לעשות את המרד, ואמרו שהבסיס לעם היהודי זה בעצם לימוד, לקרוא את התורה ולקיים את החוקים החדשים של בית הלל ובית שמאי שהתפתחו בעיקר בצפון, אבל התפתחו על ידי הפרושים. אוקיי? מה שקרה בעקבות חורבן הבית, שכל הקבוצות האחרות פשוט בחורבן חיסלו אותם. את הקיצונים ביותר, את הסוף שלהם בצורה דרמטית שעד היום לא מובנת. למה אתה מביא זה לתפוס פה באמצע המדבר את הקיצונים, אבל כנראה שהקיצונים היוו איום על הרומאים. את הצדוקים כולם הם פשוט הרגו. יוספוס פלביוס מתאר את זה, ואנחנו יודעים בהיסטוריה, המשפחות האלה נכחדו. ומי שנשאר זה הפרושים, ורבן גמליאל, שהוא קיבל את האחריות ביבנה, הוא הפך את הלימוד לדבר מרכזי. עכשיו, אתה קורא, אם קוראים באדיקות את הכתיבה של רבי יהודה נשיא, שהוא כבר תחשוב, רבי יהודה נשיא בא אחרי עוד מרד נוראי. תקראו את הספר של יוכי ברנדס, בפרדס של עקיבא, שבעצם מה שקרה, ואז הוא אמר, הוא נתן את ההחלטה הזו שהיא קיצונית. עכשיו, הוא טען שזה נותן לנו להיות מה שנקרא מיעוט נבחר. עכשיו, למה הוא עשה את זה? אתה מצמצם את התשובה לפרושים. בסדר. לא, זה אומר הפרושים. למה הפרושים היו צריכים להשקיע אנרגיה? השאלה שלך הכי מודגשת זה, למה יהודה נשיא עשה את זה לאוכלוסייה של חקלאים בארץ ישראל? מצוין, זו השאלה. צמצמנו את זה עכשיו. אני אגיד את זה. למה גורמים לחקלאים ללמד וללמוד? הוא רצה להפריד בין הדת היהודית לדת הנוצרית ולהתבסס על הדת... אבל הוא הביא הרבה מאוד יהודים על דתם. בעצם התהליך הזה היה שלילי בעצם. בגדול, תראה, אני אגיד את זה, זו נקודה מאוד טובה. למה הוא עשה את זה? אני חושב שהוא לא העריך שכמות כזו תעזוב. הוא לא העריך את זה. תשמע, הרבנים של טבריה חיו בטבריה והמשיכו כאשר האוכלוסייה נעלמה. והם התמודדו עם זה בכל מיני חוקים. לדוגמה, הם אמרו שאם אתה תיקבר בירושלים, אתה תרגיע ה-resurrection יהיה שלך ראשון וכן הלאה. הנקודה המרכזית היא שהרבנים השתכנעו שהנושא של לימוד התורה ולימוד המשנה יותר חשוב מזה שהקבוצה הנבערת מדעת ולא מלמדת עוזבת את הדת היהודית. וזה הבדל מהותי בין היהדות לנצרות. הנצרות באותה תקופה, כל מה שהיא רוצה זה להגדיל את הכמות שלה. וכל הזמן היא מקטינה את המגבלות ומאפשרת להם, תשמע, אתה הולך לרומא, נוצרים במאה ה-16, עוד ממשיכים המיתולוגיה היוונית על הקירות. לא אצל היהודים. יהודים זה דת שהבסיס שלה היה, המוקד שלה זה לימוד ומצוינות. אז אתה בעצם מדגיש את הנקודה שאמר יגאל, אתה בחרתנו. אתה יכול להגיד לזה, אתה בחרתנו. שלום. לכן קראנו לספר המיעוט הנבחר. אבל זו הייתה החלטה רבנית שהמצוינות היא שתאפיין את הדת היהודית החדשה. והמצוינות הזו הצליחה יוצא מן הכלל בתור הזהב, כשהם הפכו כולם להיות סוחרים. שאלה אחרונה, מאיר. כן. תודה רבה על ההרצאה. נראה שיש פה קצת חוסר קונסיסטנטיות בטיעון שלך. מצד אחד אתה אומר שהבסיס הכלכלי מאפשר סוג מסוים של התנהגות חברתית, תרבותית וכלכלית כמובן. במקרה של ההיעלמות של היהודים, במקרה הזה שעכשיו דנת, אתה לא מחזיק בעמדה שלך. אתה אומר שלמעשה מה ששימר את הקבוצה של הפרושים זה לא היה הכלכלה אלא הלימוד. הפרושים, הם הרוויחו כסף בללמד. אז אתה סותר את התזה המרכזית שלך. לא נכון. לא נכון, בכלל לא. תראו, אני רוצה להסביר. הדת החדשה של היהודים לא ראתה במקסום כמות היהודים כמטרה. מעולם לא. רבנים עד היום... דקה, אני מסביר את זה. הדת היהודית עד היום לא רואה להפוך את כל העולם ליהודי כמטרה מרכזית. להפך, מקשים בגיור.
להפך, הנקודה היא שאנחנו קבוצה נבחרת מיוחדת. מה מיוחד בנו? זה ההיצמדות שלנו לתורה שבעל פה שממוסדת בתוך המשנה ושהאינטרפטציה שלה באה בתוך התלמוד. זאת אומרת, תרשה לי רק להעיר הערה קטנה. במקרה של המציאות שלנו היום, אז היהודים הלומדים ימשיכו ללמוד גם אם לא יהיה להם מה לאכול ורוב האנשים יפסיקו לחיות. זה מה שאתה אומר למעשה. המציאות של... וזה קורה דרך אגב. לא, אתה דקה. המציאות הכלכלית והמציאות הדמוגרפית של שנת 300 לספירה היא לא זהה למציאות היום. אז את המודל שלי למציאות היום אני יודע לפתור, מה שאתה פתרת זה טעות בפתרון. וההבדל המשמעותי שקורה ליהדות מהמאה ה-19 שרק במאה ה-19 חינוך חובה הופך להיות נחלת כל העמים. העם היחיד שבו היה חינוך חובה זה העם היהודי. אם אתה רצית לדעת קרוא וכתוב והיית עני, היית חייב להיות שייך לקהילה היהודית. והקהילה היהודית נתנה לך יתרון בלדעת לקרוא ולכתוב, ונתנה לך יתרון במקצועות עם הכנסה יותר גבוהה בעקבות זה.